העורך שלי הערב נולד בשנת 1987 בתל אביב, ומגדיר את עצמו כחוקר מוסיקלי, פזמונאי ומבקר מוסיקה. במסגרת עיסוקיו בתחום לקח על עצמו כפרויקט אישי את מלאכת תיעוד המוסיקה הישראלית על שלל הסגנונות שלה והרבדים שלה, ומטרתו היא לחלוק כבוד ליוצרים שלה. מדי יום כמעט הוא נוטש את עבודתו כמאמן כושר ומקדיש שעות מזמנו במטרה להילחם על כבודו האבוד של הפופ והרוק אנד רול והג'אז הישראלי אשר נשכחו מלב. הוא פעיל מאוד באינטרנט ומפרסם שם את תחקיריו. ערב טוב לך דודי פטימר. ואתה לא לבד היום, נמצאים איתך שניים מהמרואיינים שלך, אנשים שיש להם קריירה מפוארת. שולמית לבנת, שלום לך. שלום וברכה. מה שלומך? מצוין. יופי. וצדוק סביר, שלום גם לך. את שניהם אתה ראיינת, נכון? כן. כן? את שניהם ועוד. ועוד רבים אחרים, כמה בסך הכל? בינתיים בערך 5,000 מרואיינים. מה? 5,000 מרואיינים? ויש לך איזה סוג של דודיפדיה, ויקיפדיה כזאת שלך, כן, נכון? כן, דודיפדיה זה בלוג שפתחתי, שאליו אני מעלה את התחקירים המוזיקליים, ושם גם יש את הקטעי ארכיון וקטעי תמונות וכו'. אז מה מניע בחור כמוך בן 29? בעצם לחזור במנהרת הזמן לשנות ה-30, ה-40, ה-50, היום אתה יודע, אתה, יש לך יופי של אומנים וזמרים, ואני מניח שבני גילך שומעים אותם. נכון, אבל בוא נגיד כנער, אני גדלתי על שירים האם דווקא. אמא שלי הייתה שומעת קסטות של שירי ארץ ישראל היפה, גבי ברלין, בני ברמן וכל אלה. כנער עוד נהגתי להאזין בתוכניות רדיו לשירים של שולמית וצדוק, ובשלב מסוים ראיתי שהמידע שאני קורא עליו באינטרנט, שהיה בתחילתו ובאנציקלופדיות, הוא חסר. היה חסר לי מידע שאני רוצה לדעת יותר על אמנים. אז יום אחד החלטתי שאני רוצה לתעד. כמו ככה, ופתאום קם אדם בבוקר, מרגיש כי הוא עם, הוא מתחיל ללכת. אז ככה, קמתי ואמרתי שאני רוצה להתחיל לתעד את המוזיקאים פה, מתוך מטרה הראשונה, לתת להם כבוד והערכה, ובנוסף ליצור ארכיון שיהיה בו את המידע על אותם אמנים שחלקם לא תועדו לפני כן. נכון. שזה דבר חשוב לדעתי, כי זה המורשת שלנו. לפני כמה שבועות שמענו על מותו של גבי שושן, ואתה פגשת אותו, נכון? כן, למעשה גבי היה חבר מאוד טוב שלי, וראיינתי אותו ממש שבועות ספורים לפני שהוא נפטר, ובפגישה ממש לא היה לי מושג שזאת תהיה הפגישה האחרונה. לפעמים בתחקירים קורה לי שאני פוגש בן אדם, ואחרי איזה שבוע הוא נפטר, ואז מצד אחד אני בשוק, כי בכל זאת בן אדם שהייתי אצלו נפטר, ומצד שני אני יודע שיש את התיעוד לפועלו. יש אנשים, נגיד כמו גבי שושן, שהיה להם תיעוד, אבל יש אמנים, למשל תובל פטר, שהיה הקורדיוניסט של התרנגולים, שאין עליו בכלל תיעוד, הייתי אצלו וארבע ימים אחרי זה הוא נפטר. אז כאילו מצד אחד אתה מרגיש את הצביטה בלב, כי בכל זאת בן אדם נפטר, זה אבל כבד, אבל מצד שני אתה מתנחם במרכאות שעשית את התיעוד שלו, שיהיה לך משהו לדורות הבאים. אז מה שאתה עוד עושה, אתה גם מעלה הקלטות של האמנים האלה. איך אתה מוצא אותם, את ההקלטות האלה? אוקיי. איפה אתה מוצא הקלטות שבאמת נדירות מאוד, אגב, גם בווידאו וגם באודיו? מעלה אותם ליוטיוב. קודם כל, בגלל שאני מבקר הרבה את האמנים, אז לרבים מהם יש ארכיון בבית. הקלטות שהם אספו מפה, הקלטות שהם הקליטו על טייפ סלילים, כל מיני מקורות כאלה. והם מעבירים לי את זה, כדי לתת להם את הפלטפורמה הזו, כי יש אמנים שאין להם פלטפורמה, הם לא יודעים לעלות ביוטיוב, אנשים בגילאים יותר בוגרים. הנה, שולמית רוצה לומר משהו. כן, מפני שהוא מעלה דברים לגביי, למשל, שאני שכחתי בכלל שהקלטתי. דברים משנים, בשירים של ריקודי עם, או שיר עם המנגינה היוונית, אי אפשר להגיד ששכחתי לגמרי, אבל אין לי אותם, ואני לא יודעת מאיזה תהום נשייה הוא אוסף את הדברים האלה. ואני גם כותבת לו אחר כך, שכל הכבוד שהוא מוצא דברים כאלה, והוא עושה עבודה נפלאה. אבל היה גם בשנה כל כך את מה שאתה עושה, נכון? אמר, מה הוא מעלה, יש זכויות יוצרים וכל מיני כאלה, נכון? נכון.
אבל אתה יודע, בכל זאת, דבר ראשון, יש, איך אומרים, ערך מוסף, שזה קודם כל לתת את הבמה לאמנים, קודם כל לתת לקהל להכיר את אותם אמנים. יש אנשים צעירים שפונים אליי שהם שמעו איזה שיר מהיוטיוב של שמשון ברנוי משנת 54. אני מדבר על אנשים יותר צעירים ממני. או למשל צדוק סביר, יש לו שיר שכנוזים, אתה זוכר שהקלטת בשנות ה-50? שכנוזים, שכנוזים, אבל אתם חכמים, אבל אנחנו אתם מונים, אתכם קצת מסדרים. בדיוק, אז בגלל שבזמן... עשת את נסד מרד הדתי, אז אגב מה שהזכירה קודם, מזילו, אני הקלטתי את זה בעברית באלבום השני ב-58. אז הצעירים מגלים את האמנים הוותיקים שוב, שזה לדעתי חשוב, כי אתה תותן להם, לא אומר, חיים מחודשים, לקריירה מחודשת, לפני אזור שפחות נחשף. אז בוא נראה קטע מתוך המפגש שלך עם גבי שושן. מוזיקה זאת ההישרדות שלי. מזה, זה מה שהציל אותי עכשיו, בשנים האלה, לא בשנים, בשנה האחרונה. המוזיקה. כן. זה מה שאני, זה מה שהציל אותי בשנה האחרונה, שזה הדבר הכי טרי לי עכשיו, ש... זאת אומרת, זה מוכר לי מהעבר. נכון. זה מוכר לי מהעבר, כי תמיד... תמיד היית במוזיקה. תראה, באתי מאופקים, עליתי לארץ, ובשנות ה-50 זה היה קשה, זה לא היה קל, וגם בתקופה האחרונה עברתי תקופה לא קלה. המוזיקה הזאת שהיא... שהחזירה אותי, והמוזיקה הזאת שהיא נתנה לי חבל הצלה. חבל הצלה. גלגל הצלה. דודי, מה היה הסיפור הכי מרגש שעבר אותך לאורך כל אלפי המפגשים האלה? אוקיי, זה סיפור שדווקא קשור אליך במובן מסוים. בשנות ה-50 הייתה זמרת בשם זמרה אורנת, זמרת סופרן. כן, הייתה פלאסית. נכון, שאתה למעשה באחת מהתכתבויותינו בפייסבוק העברת לי תמונה שלה מעיתון ישן. נכון. נכון, זה היה במסגרת תחקיר שעשינו על הרדיו בכלל, מצאתי אותה בעיתון הגלגל, נדמה לי, או בכל מהעיתונים האלה. אז זו למעשה הייתה התמונה היחידה שהייתה לי שלה, ופנה אליי איזה אקורדיוניסט בשם דני בן עמי, שהוא במקרה מנגן בבית אבות שבו היא נמצאת. אמרתי לו שאני רוצה לפגוש אותה, כי זה בכל זאת תחקיר. אז קבענו, הוא התלווה אליי, הגענו לזמרה, ודבר ראשון, היא לא זכרה מי בכלל. היא לא זכרה את הקריירה שלה, והראיתי לה את התמונה. היא זכרה את עצמה בתמונה, אבל היא לא זכרה בכלל עם איזה מוזיקאים היא עבדה, היא לא זכרה מתי היא נולדה בדיוק, מתי היא גדלה, על אילו בימות היא הופיעה. אבל הקטע המרגש והמצמרר, יש לומר, היה שדני בא עם אקורדיון, התחיל לנגן שיר של זמרה שמצאנו ביוטיוב, והיא זכה כל מילה בעל פה. באמת. זכה מתי ואיפה זה הוקלט. היא גם נשארה נורא יפה, אני ראיתי את התמונה שהצטלמת איתה. שזה היה ממש יפה, וכל הסובבים שם בבית אבות התחילו להתאסף ולראות אותה מבצעת, שזה ממש ריגש אותי אישית. אני רוצה לשאול אתכם, מדברים כאן המון בזמן האחרון על האומנים המבוגרים שבאמת הם דור המייסדים של המדינה הזאת והיחס שלהם, היחס אליהם. איך אתם חשים בעניין הזה? אני אגיד לך, אני חייתי כמה שנים בארצות הברית, אתה יודע, ובתקופות מסוימות עבדתי של המגבית והבונז לפני יהודים. וכשהיה לי זמן וצפיתי, כשהיה אומן ותיק, זו הייתה חגיגה כלל ארצית. האומן הוותיק ההוא והאהוב שהוא כבר ב-95, הוא בא להופיע בתוכנית של רעיונות. ופה בכלל אף אחד לא חשב למשל על רעיון לתת חצי שעה, 40 דקות בשבוע בתוכנית בפריים טיים, ולתת כל פעם לאחד האומנים שהוא כבר פנסיונר להתראיין אצל מישהו. זה אי אפשר, משכיחים אותנו, כמו שאומרים, בכוח. זה מאוד כואב. מה את מרגישה? ככלל מה שאומר זה נכון, אבל אני באופן אישי קצת פחות, מפני שבין כל השירים שאני שרה, אני שרה שירים מחתרות, ואז אני עדיין מופיעה באירועים, באירועי זיכרון,
מהסוג הזה למחתרות, זאת אומרת גם לאצ"ל, גם ללח"י וגם לפלמ"ח, כי אני הייתי בעצמי בפלמ"ח בכלל. וזאת אומרת שיש יש העניין הזה שמזמינים ומופיעים וככה, אבל ככלל זה נכון, כי למשל בטלוויזיה, ברדיו, בימי זיכרון, ביום העצמאות, לא פעם חשבתי לעצמי, למה, למשל, למה אני לא מוזמנת לשיר בכל ימי הזיכרון האלה, כשאני מסוגלת לשיר, ואני שרתי בזמנו את השירים האלה. אפשר היה לשבץ, אני לא פונה, אבל אף אחד גם לא פנה אליי. דווקא התארחת בתוכנית שחגגנו את קבלת פרס ישראל לגאולה הכהן. גאולה, כן, זה היה בזמן. ושרת שם רצף של שירי מחתרות. זה בגלל גאולה. זה בגלל גאולה. מפני שאני מקורבת מאוד לגאולה, אבל לא רק זה. מפני שזה אצ"ל ולח"י שאני שר השירים שלהם. אז בואי נזכר במחרוזת ההיא. אלמונים, הננו בלי מדים, וסביבנו אימה וצל מוות. כולנו גויסנו בכל החיים, משורה משחררת המוות. והלי ברקדות, הלי ברקדות, נתפגש. הלי ברקדות, נתפגש, נתפגש. הלי ברקדות, נתפגש, נתפגש. יש לנו איזה קטע וידאו נדיר שנתת לנו, מ-1978, עוזי פוקס, נכון? כן. מה זה הקטע הזה? אוקיי, אז מי שנתן לי את הקטע הזה זה איציק בנטוב, הוא היה גיטריסט בלהקת הנסיכים, להקת קצב שפעלה בשנות ה-60. הוא היה מיודד עם עוזי והסגנונות וכל אלה, והקטע שאנחנו רואים הוא מתוך מסיבה ביתית, שנערכה באחד הבתים של אחד מחברי להקות הקצב, ויש שם את עוזי פוקס ועוד כמה חברים מהסגנונות, כמו אילן דודמן, ויש גם את חברים מלהקת הכוכבים הכחולים, גם להקת קצב. זה מעין מפגש של חברי להקות קצב בבית, שעשו ממש ניגנו בספונטניות וכיף, בלי הקלטות. נוסטלגיה, כן. ביטלס, כל השאר. בואו נראה את הקטע.